אז מה קורה ילומים? כאן רוי, ואנחנו בסרטון של ברול סטארס שהורדתי לא מזמן. בלי חפירות מיותרות, בואו נתחיל. ואנחנו מתחילים. אני לא רוצה לחפור יותר מדי, אבל אם אתם יכולים, תנו בלייק, וגם אם אתם רוצים שנשחק משחקים, אז תגיבו לי בתגובות, כמו שאמרתי בסרטון הקודם. אני אעזור לחבר שלי להרוג. צריך להשיג כמה שיותר את ברקים, וגם להרוג דמויות. וכשאתה מגיע לקרב המכריע, אם אתה הורג את הקרב המכריע, אתה מנצח במשחק, ואם אני לא טועה, מקבל 10 גביעים. אז בקיצור, אני וחבר שלי, שהוא אותו שחקן, צריכים לנצח פה את כולם. ואנחנו במפה של זוג. פעם הבאה אני אעשה מפה של סולו. בסולו האמת שאני פחות טוב, אז כנראה שאני אמות. אבל הנה, עכשיו יש קרב מכריע, אתם רואים? ויש לנו כבר 11 ברק, זה ממש הרבה. זה מרגיש קצת, אבל זה ממש הרבה. אוקיי, האולטימייט שלי מוכן. צריך רק למצוא את הזוג האחרון. אוקיי, מצאנו אחד מהזוג האחרון. בוא נרוג את השנייה. ניצחנו. בואו נתחיל סיבוב חדש. אוקיי, והתחלנו. אני בטעות עשיתי שוב פעם זוג, אז תסלחו לי על זה. אבל פעם הבאה אני אעשה סולו. אני הפעם רוצה יותר להתחבות בשיחים. אוקיי, יש שם מישהי. אני וחבר שלי צריכים להיות קרובים. אוי לא. אני חייב להרוג את שתיהם, כי חבר שלי לא עוזר לי בדיוק. וואי. אוקיי, הצלחתי להרוג את שתיהם ביחד. וואי, זה ממש טוב לזה. הוא לא עוזר לי, חבר שלי. הוא רק פותח תיבות. טוב, נשאר רק עוד 2 קבוצות, או 3. כן, נראה לי נשאר עוד זה. עכשיו נשאר עוד קבוצה אחת לנצח, אבל חבר שלי לא עוזר לי. אני אקרא לו שיבוא לעזור לי. צריך לנצח, כי אנחנו 2-1, אבל הם גם יכולים להזדמן שוב. אבל עדיין ניצחנו. אוקיי, ועכשיו כמו שהבטחתי, אני אשחק סולו. יהיה לי קצת קשה כי גם אין לי אינטרנט וגם אני גרוע. אבל אם אתם רוצים סרטון, אז תסתפקו בזה. אומייגאד, נשארתי על קצת מאוד חיים. אני מקווה שאני אנצח. יש פוניטה אחת. יו, זה נשמע כאילו אמרתי פוניטה. אוקיי, והנה אני הורג אותה. יש פה גם אל פרימו, כמוני. בוא נהרוג גם אותו. אוקיי, מאיה, אני חייב להרוג אותו. אוקיי. אל פרימו הזה עזב. וואי, עכשיו גם שלי. וואי, כולם עליי. אני חייב לברוח. אוקיי. ברחתי. אני אקח קצת זמן להתרפות. ואני אמשיך. אוקיי. הם בינתיים שיעשו את הקרב שלהם, אני אשאר פה. אוי לא, בר לי. אני ארוג אותו. עכשיו זה קרב מכריע. אני חייב לנצח. אפילו שאין לי אינטרנט, אני חייב לנצח. אוקיי, אל פרימו השני. אני חייב להרוג אותו. לא, הוא הלך. אוי לא, אני חייב להתרפות שנייה. אני אחכה לעשות איתו קרב 1 על 1. אוקיי, הוא ברח. אז הוא פחדן על פרימו הזה. אבל אני עדיין אחסל אותו. אוקיי, וניצחתי. יש. אוקיי, יש לי כמה קרדיטים. שאני צריך להשיג את פוקו. ועכשיו השגתי את פוקו. אוקיי, אנחנו עכשיו פותחים בראולר. עכשיו
עכשיו פעם הבאה שאני אשיג את כל הקרדיטים שצריך, אני אקבל את ג'קי. עכשיו יש לנו את זה. בוא נראה מה יש פה. 640 מטבעות. בוא נפתח. אוקיי, עכשיו אני אתחיל משחק חדש בזוג, כי בסולו אני לא כזה טוב. בואו נתחיל. אוקיי, ועכשיו התחלנו. עדיין אין לי אינטרנט. וכל פעם אני יוצא עם אל פרימו. תנו לי קצת שחקנים אחרים. בסדר, לא נורא. אני אנסה לסדר את האינטרנט סיבוב הבא. אוקיי. אני אשאר פה. יש פה תיבה. יש פה גם את ג'סי. והיא עם חבר שלה. אבל הרגנו את שתיהם, בסדר. וואי, על ההתחלה יש לנו 10. אוקיי, סליחה שעצרתי את הסרטון. פשוט זה הוציא אותי מהמשחק. אני צריך לתקן את האינטרנט. אני כבר חוזר. אצלכם זה יהיה תוך שנייה. אוקיי, בואו נתחיל שוב פעם. אם זה יעשה לי בעיות, אז אני אסגור את הסרטון. אוקיי, עכשיו יש לי אינטרנט. אני תיקנתי את זה. יש פה ברלי וניטה, אבל חבר שלי לא עוזר לי. אני מקווה שאני צריך להרוג את שם. אוקיי, הצלחתי. עכשיו אני אפתח מלא תיבות. לא אפתח, יותר נכון, ירביץ לתיבות כדי להשיג כמה שיותר ברקים. בוא נתחבא בשיחים וקודם נמצא מלא תיבות. אני רוצה להגיע לפחות ל10 ברקים. אוי לא, כמה יש פה? אוי לא, אוי ואבוי. אוקיי, הרגו אותם. אני קצת התרפא. ניצחתי. אוקיי, שוב פעם יש מה לפתוח. בוא נפתח את זה. הפעם זה 185, אני לא יודע איך קוראים לזה, אבל 185 כאלה. טוב, בואו נתחיל עוד משחק. אוקיי, ואנחנו מתחילים. אוקיי, פתחנו תיבה אחת. בסיבוב הקודם יצאתי עם פוקו, עכשיו אני שוב פעם עם אל פרימו. מה זה, כל הסרטון אני יוצא עם אל פרימו. אוקיי, אבל מזל שיש לי את האולטימייט הזה. סיבוב הבא אני אשחק עם פוקו. אני רוצה לראות איך הוא במפה. אחרי זה נעשה מפות אחרות, לא רק קרב, אז המפה הזאת בקיצור. יש לנו 8, זה הרבה. אני אסמן פה וי, סתם קיבל לי. אוקיי, הוא לקח את זה. לך אליו משם, יופי. בוא נהרוג את ג'קי. הרגנו אותה וניצחנו. אוקיי, עכשיו בוא נשחק עם פוקו בכדור בראולר, כדור חוף ים. בואו ננסה. אוקיי, ואנחנו מתחילים. יש פה בקבוצה שלי 2 פוקו, אני ועוד אחד. אבל למה הוא הולך לשער שלנו? יופי, בוא נהרוג את שלי. אוקיי, הרגנו אותה. הפעם לא צריך להרוג, הפעם כאילו אם הורגים אז הם חוזרים מהר. צריך להפגיע גולים. וזה נראה כאילו אנחנו בים, כי אנחנו כאילו בחוף ים, אבל אנחנו משחקים כדורגל. הבנתם? יופי. דגל עם הכדור, אבל הוא לא עושה כלום, הוא רק מכוון. עדיף שמישהו אחר יהיה עם הכדור, אבל הכדור פשוט אצלו והוא לא עושה כלום. אני עשיתי סימן שאני כועס עליו. אני אתחבא פה. אוי, לא ראו אותי. אני ארפא את חבר שלי ואותי. סוף סוף הוא מתקדם. נו מה, כמה זמן לוקח לו? הוא הפגיע סוף סוף. אפילו שהוא היה 2 עם הכדור. אוקיי. בוא ננסה אני להפגיע. כי הכדור אצלי, אני יכול להפגיע. הכדור אצלי. אוקיי, הפגעתי את הגול האחרון. המשחק הסתיים. אוקיי, ועכשיו בואו נפתח את הקווסטים השבועיים. אני חושב קווסטים עונתיים. אוקיי, בואו נראה מה המשימות שלי.
נצחו ב5 קרבות עם ניטה. זה עם ניטה. יאללה, בואו נתחיל. אוקיי חברים, אני יודע שנראה לי שלא שמעתם אותי, אבל אם יש עוד חלק בסרטון שאתם לא שומעים אותי, תגידו לי, אני אתקן את זה. אוקיי, פוק הפגיע אצלי. לא יודע למה הוא קרא לעצמו פוק, אבל שיעשה מה שבא לו. אוקיי, אני אזמן את הדוב שלי, שבינתיים יסיח את הדת שלהם, ואנחנו נפגיע. וניצחנו. מה? למה נשאר? אוקיי, ועכשיו ניצחנו. יאללה. אוקיי, ובואו נתחיל עוד משחק עם ניטה. כי אם אנחנו עושים 5 קרבות, אנחנו נשיג משהו מהקווסט. אוי, לא הרגו אותי. אנחנו חייבים להפגיע. אני חוזר בעוד אחת. חזרתי. אוקיי. הכדור אצל אף אחד בינתיים. זאת אומרת שהכדור על המגרש. אוקיי. והכדור עכשיו אצלנו. וואי, אני חייב להפגיע. אוקיי, והפגעתי. יש. אוקיי, עכשיו אתם שומעים אותי בטח. זה קורה לפעמים שאתם לא שומעים אותי, נכון? אוקיי, עכשיו אני אפגיע. לא. אוי, לא הורגים אותי. אוי, לא, אני לא מצליח. אוקיי, אני יכול לעשות את זה. ועשיתי את זה. המשחק הסתיים ואני הפגעתי את 2 הגולים. אוקיי, התבלבלתי. אני צריך 8 ניצחונות עם ניטה. אבל לא נורא. אוקיי, בואו נתחיל. אוקיי, התחלנו. אני מקווה שאנחנו נפגיע את הגול הראשון וגם את השני, כדי שננצח. בינתיים עד עכשיו אני ניצחתי בכל המשחקים. כן, אני אלך משם. אני אנסה להפגיע את הגול בלי לזרוק את הכדור, פשוט להישאר עוקץ. אוקיי, יש לי קטיעות לפעמים שזה לא שומע אותי. אוקיי, אני מקווה שאני אצליח להפגיע גם את הגול השני. אוקיי, יש לו אולטימייט. אני חייב להפגיע את זה. הפגעתי את זה. גם את הגול השני הפגעתי. אוקיי, בואו נתחיל. התחלנו. אני צריך עכשיו עוד 5 ניצחונות כדי להשיג את הקווסט. אוקיי, אני חוזר בעוד 3, 2, 1. חזרתי. אני מקווה אוי, לא. הכדור אצלי על הקבוצה השנייה. עכשיו הוא אצלנו. אוקיי, עכשיו אנחנו בטח נפגיע. אמן שנפגיע. איזה גול של אמרלס. לא יודע. בקיצור, איזה גול של ניטה. אוקיי, הכדור אצלי. אני יכול. הפגעתי. יש. אני הפגעתי את הגול האחרון. אוקיי, בואו נתחיל. ואנחנו מתחילים. אוקיי, מקווה שגם הפעם ננצח, ואז נקבל את הקווסט. אפילו שלא ניצחנו 8, אנחנו צריכים לנצח 5 פעמים עם כל שחקן שאני רוצה. רק 5 פעמים, אבל עם ניטה, בריל או לא זוכר, אז צריך לנצח 8 פעמים. אז אני עדיף לעשות 2 קווסטים ביחד ולשחק עם ניטה וגם לעשות את הקווסט של 5 וגם של 8. אני אסמן פה וי. אוקיי, יש לי אולטימייט, אני יכול לזרוק את הדוב שלי. אוקיי, מקווה שזה יעזור. שלי, את חייבת להפגיע, לא, הרגו אותה. פרנק לא עושה כלום. אוקיי, הוא זז. אוקיי, הזדמנתי, הכדור קרוב לשער שלנו. אוי, לא. הכדור אצלי. אוקיי, הכדור אצלי, אני יכול להפגיע. אני רק צריך להפגיע. והפגעתי. יש. אוקיי, אני עכשיו
סיימתי את המשימה של 5 ניצחונות, וזה השיג לי מלא דברים, אז אני יכול לזכות ב-40 כאלה, קרדיטי מדומה. עכשיו אני יכול לזכות גם ב-70 קרדיטים, וב-640 מטבעות. אוקיי, אני אעשה עוד 3 קרבות או 3 ניצחונות, ואז אני אסיים את הסרטון, כי הסרטון יהיה ארוך מדי. אוקיי, בואו נתחיל. אוקיי, ואנחנו מתחילים. מקווה שגם הפעם אני אנצח, כי אני צריך לעשות עוד 3 ניצחונות כדי להשיג את הקווסט שאני צריך לנצח 8 פעמים עם ניטה. אוקיי, הפגענו גול אחד. אוקיי, אני מקווה שהפעם זה יהיה גול שלי, אבל זה לא כזה חשוב של מי יהיה הגול. העיקר שהגול יהיה שלנו. אוקיי, אני אזרוק את הדוב שלי סתם לכיף. אוקיי, אתה חייב להפגיע את זה. לא. אוי לא, אני חוזר בעוד 3, 2, 1. אוקיי, חזרתי. רק שהם לא יעשו לנו גול. אוקיי, הכדור אצלי. אוקיי, אני יכול להפגיע את זה. אוקיי, אני מפגיע את זה. מה? איך לא הפגעתי את זה? יואו, איך לא הפגעתי את זה? הייתי כזה קרוב. אוקיי, אבל אנחנו עדיין ננצח, אנחנו יכולים. הכדור אצלנו. אוי לא, הכדור אצלם. אוקיי, אוי לא. אסור לנו להפסיד. אוי לא, הכדור אצלם, הם יפגיעו לנו. אוי לא. אוי לא. אוקיי, אנחנו מצליחים. כל הכבוד. אוקיי. הוא עשה פרצוף של דונלדס. אוקיי, אני אזרוק את הדוב שלי. ואנחנו מפגיעים. אוקיי, סיימתי עוד קווסט של להביס 15 אויבים. ויש לי גם את זה, מה זה? אירועים מיוחדים. רובוקראפט ביצור אחרון. טוב, אני אעשה את זה עוד מעט. עכשיו אני אשיג 10 יהלומים. אוקיי, אני רוצה לבדוק מה זה מה שקיבלתי, הרובוקראפט. האירוע מתחיל בעוד 3 ימים. אוקיי, אז כנראה שעוד 3 ימים ו20 שעות, אז יהיה לכם עוד סרטון של ברול סטארס. אני לא מבטיח, אמרתי כנראה. טוב, בואו נתחיל. אוקיי, ואנחנו מתחילים. מקווה שגם הפעם ננצח. אם ננצח עכשיו, אז יישאר לי רק קרב אחרון לסיים את המשימה. אוקיי, הפגענו גול אחד. ליאון הפגיע, אבל זה אל פרימו, אבל קוראים לו ליאון. בסדר, לא נורא. אוקיי, אנחנו חייבים להפגיע את הגול הזה. אוקיי, הכדור אצלי. אני אפגיע עכשיו את הגול האחרון. הפגעתי! וסיימתי את המשחק. אוקיי, בואו נתחיל. משחק אחרון. או עד שננצח. בואו נתחיל. אוקיי, ואנחנו מתחילים. מקווה שהפעם ננצח גם. בינתיים אני לא הפסדתי אפילו פעם אחת במפה הזאת. אוי, לא הרגו אותי. אני חוזר בעוד 2, 1. חזרתי. מקווה שנפגיע. אוקיי, הכדור אצלנו. הכדור עדיין אצלנו, אבל הוא לא עושה כלום. הוא יכול להפגיע, נו באמת. למה הוא לא מפגיע? אני לא מבין למה הוא לא מפגיע. אוקיי. לא. הניטה הזה עיכב אותנו מאוד. יכלנו כבר להפגיע גול. איך הניטה כועס? יכול להיות שזה לא היה הניטה הזה. כולנו בקבוצה ניטה. זה די מבלבל. אוקיי, אני אלך מהצד הזה. אני ארוג את פוקו. אוקיי, תמסור לי. מה? אמרתי לו למסור לי. לא לאל פרימו. וואי. הניטה הזה מעכב אותנו. אוקיי, אנחנו יכולים עדיין לנצח. גם אם מישהו אחד בקבוצה לא נמצא,
אנחנו עדיין יכולים לנצח. אוקיי. בוא ננצח את זה. אוקיי, הפגעתי גול אחד. אני אנסה להפגיע גם את הגול השני. יאללה. אוי לא. טלפורים קפץ עליי. אין לי חיים כמעט. אני חייב שנייה להתרפות. אני אזרוק את הדוב שלי. אוי לא, למה הוא מוסר להם? אוקיי, סיימנו את המשחק. אוקיי, סיימנו 8 ניצחונות עם ניטה. זאת אומרת שעכשיו יש לנו את 185 נקודות כוח. אוקיי, וסיימנו את כל הקרבות. זאת אומרת שזה סוף הסרטון. אז ביי יהלומים.